אחד הדברים שאנחנו נפגשים איתם בתור גולשים, זה בעצם הצורך במערכת הרמה, אם זה מערכת מתיחה לחבל, או אם זה בעצם מערכת הרמה לגולש בעצם, או מטפס, או כל דבר כזה או אחר, שאנחנו צריכים בעצם להרים למעלה. אז הדרך הפשוטה לעשות את זה נקראת בעצם מערכת Z, מערכת מאוד פשוטה, צריך לדעת פשוט איך עושים אותה נכון. אם עושים אותה כקו חיים לבן אדם שמרים, לא לעשות את זה על סמך הסרטון, אלא ללמוד את זה בצורה מסודרת כמו שצריך. סרטון הוא השערה ותזכורת למי ששכח. אז בעצם יש לנו חבל שיורד אל האובייקט או אל המחולץ שלנו. החבל עולה למעלה ונכנס לתוך גלגלת. אם אני עכשיו אמשוך מכאן, בעצם כל מה שיש לי זה בעצם רווח כוח 2. רווח כוח לא אפקטיבי כל כך מבחינת הרמה, אבל יכול לעבוד. אז בשביל לשפר אותו, מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם נשים פרוסי קדמי. למה אנחנו שמים פרוסי? כי אנחנו בעצם רוצים פיוז, שאם במקרה כלשהו העומס יגדל ויהיה גדול יותר על הנקודה הזאת, לא ייווצר מצב של פריסת חבל, של קריאת חבל. אם אנחנו נשים ג'ומר, טיבלוק או כל מיני מכשירים כאלה, הם עלולים לקרוע לנו, נפתחנו את החבל. במצבים שבהם החבל רטוב עם קרח או עם בוץ, אנחנו נהיה חייבים להשתמש עם מכשיר עם שיניים, ואז כן משתמשים בטיבלוקים, אבל גם עבודה עדינה, ועושים את כל מה שאנחנו עושים פה באמת בצורה עדינה. יש לנו בעצם פרוסיק מקדימה, ויש לנו את הטבעות שמתחברות אליו. אפשר במקום לשים גלגלות, אפשר גם לשים טבעות, פשוט הגלגלת מורידה לי חלק מהחיכוך והופכת את כל הרמה שלי להרבה יותר אפקטיבי. יש לנו פרוסיק קדמי, ושבעצם החבל ממשיך, עובר בתוך גלגלת, ומתקדם קדימה אל הגלגלת הקדמית שמחוברת לפרוסיק. כל זמן שאני בעצם אמתח את החבל מכאן, אני בעצם אמתח את החבל מהאובייקט, ובעצם יצרתי רווח כוח 3, חלוקה בעצם של 30 של 3 במשקל של הבן אדם, זאת אומרת 100 קילו מקדימה, 33.33 קילו שאני אמשוך, כן, כמובן יש פה חיכוכים וכל מיני דברים כאלה, זה קצת משנה, אבל זה העיקרון, כל זמן שאני אמתח. הבעיה שלי כאן במערכת הזאת, שאם אני אעזוב אותה, היא בעצם תרד למטה. לכן מה שאני עושה, אני מוסיף על חוזר. אני יכול לשים כאן פרוסיק שמחובר בעצם לאיגון נוסף עם קשר איטלקי בלום. אני בונה את זה גם לפני כן בצורה מדויקת, שהוא יושב בדיוק על המשקל וזה המרחק שלו, שבעצם כל זמן שאני אמתח, הפרוסיק ייכנס אל הגלגלת, יימשך, ובעצם ברגע שאני אעזוב, הפרוסיק ייקח את העומס אליו, והמערכת עדיין תישאר במתח. זה, ואז בעצם המערכת לא מחליקה לי, ואני יכול לחזור לעמדה הנוספת, אותה לצמצם, בעצם ככה להבטיח שגם אם יהיה לי כשל במערכת הזאת, יהיה חבל נוסף שבעצם יחזיק את אותו מחולץ. אם אני בעצם מותח חבלים, אז גם הכל בסדר ואין שום בעיה. את המערכת הזאת אני יכול תמיד לשפר אם אני צריך להרים משקלים כבדים יותר. בעצם כל מה שאני צריך לעשות זה להוסיף גלגלת נוספת שמחוברת על פרוסיק באותו עיקרון בדיוק. אני לרוב משתמש בפרוסיקים קצרים במקום הפרוסיק הארוך, כי אז אני צריך לקצר אותו. ואני אלך חזרה אל האיגון, אחבר גלגלת נוספת שהיא בעצם רק שינוי כיוון לכיוון משיכה שלי, ומה שנוצר לי פה זה בעצם מערכת רווח כוח מוגדלת הרבה יותר. אפשר כמובן להמשיך עם זה ולהמשיך עם זה, אבל צריך תמיד לזכור, ככל שמערכת רווח כוח שלי קצרה יותר, ככה אני כל פעם אצטרך לחדש הרמה. זאת אומרת, כל פעם אני צריך לעזוב את המערכת ולמתוח מחדש את הפרוסיק הקדמי בשביל לחזור למתיחה אפקטיבית נוספת. וככה בעצם אני עושה את המתיחה ואת כל הרמה. זה בלבד. ואפשר כמובן לשפר אותה עם עוד גלגלות ולהפוך אותה להיות יותר קלה להרמה, אבל היא בעצם הופכת להיות קצת פחות יעילה מבחינת כמויות שאני אחזור קדימה בשביל לצמצם. הסיבה בעצם שאנחנו עוגנים את כל המערכת, את העל חוזר בעצם על מערכת של איטלקי שניתנת להיפתח מתחת עומס, זה למקרה שבו אנחנו נצטרך בעצם להוריד עומס. זאת אומרת שגם אם המערכת שלי עכשיו במתח גבוה, אני עשיתי איזושהי מתיחה והמערכת שלי במתח גבוה, אני יכול תמיד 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 לפתוח בעצם את המערכת של האיטלקי ולהזרים פנימה ולהוריד ככה
את העומס. במקרה הזה כמעט ואין לנו עומסים, אז זה מראה לנו, האיטלקי פתוח, אני יכול לשחרר כאן את העומס, ואז בעצם לתקן, להמשיך ולסדר את הדברים. יש דרך הרבה יותר קצרה בעצם, אם זה, זה יותר למדריכים, אם זה חילוצים שהם חילוצים יותר מהירים, ורוצים בעצם לעשות איזה הרמה קצרה, ולא בעצם הרמה ארוכה, אני יכול במקום שאני שם פה את הגלגלת, אני יכול להשתמש במכשיר כמו גריגרי או כל המכשירים האלה, והם בעצם ייתנו לי את, את המהלך הזה בעצם של הרמה. אז בדיוק אותו עיקרון, בעצם כל זמן שאני ארים, הגריגרי יקלוט את, את הרמה ובעצם ייבלם, ואני יכול בכל רגע נתון לפתוח אותו ולשחרר ממנו עומס. אז מתחתי, הגעתי לאיזשהו עומס, אני רוצה לחזור, לשנות, אני יכול לפתוח את הגריגרי ובעצם לשחרר ככה את העומס מהמערכת. השיטה הנוספת בעצם, במקום להשתמש במכשיר כמו גריגרי או מיקרוטרקשיון או רול אנד רוק וכל המכשירים האלה, אני בעצם יכול להשתמש בפרוסיק שנקרא פרוסיק VT, שהוא בעצם שחית גם תחת עומס בעצם, והוא בעצם נותן לי את האופציה הזאת לייצר פה את המערכת וגם לסחוט אותה גם כשהיא בעומס. אז בעצם פה יש לנו את ה-VT שלנו, הוא בעצם נכנס למערכת, מותח, בשנייה שאני אשחרר הוא כבר ישמש אותי כעל חוזר, וגם הוא, גם אם יש עומס גבוה, ברגע שאני אסחט אותו, אני יכול לסחוט וירד ממנו העומס גם תחת עומס. אז זה השיטה עם ה-VT, ואז בעצם לא צריך פה את כל המערכת של ה... איטלקי או כל המערכת כמו שאני בעצם עושה, שאני יכול לשחרר אותה תחת עומס. אז בעצם יש כמה אופציות לעשות את המערכת. השיטתיות היא שיטה פשוטה, פיוז מקדימה, גלגלת אחורית, הולך וחוזר ומשיכה, וכמובן אם משתמשים בזה כנקודת חיים שמרימה, אנחנו תמיד נעבוד עם הבטחה נוספת של מערכת נוספת שמגבה לנו על זה. זה השיטה בגדול לעשות מערכת הרמה. מי שהולך ללמוד מזה לאומגות, אז לא בונים ככה אומגות, זה שיטה למתיחה לאומגות, אבל כל שאר הגינות ומסביב זה שיטות שונות, אז אל תהרסו לעצמכם את החבלים, תהנו, תלמדו מלא, וניפגש בשטח.